בחדר של לולי, בחדר של לולי, כולם נפגשים. בוקר טוב. עוד יום מתחיל בבידוד ואני מרגישה שאני מאבדת את זה. מזל שאני יכולה לקרוא לקרוקודיל. קרוקודיל, קרוקודיל. שלום חברים. שלום חברות. מה העניינים? מה העניינות? אני קרוק. מה אני מדהים? וביחד הלכנו. גם אני. לולי, הכל בסדר? מה קרה? לא טוב. הוציאו אותי לחל"ת, אין לי כסף לשלם שכר דירה. חוץ מזה, ההורים שלי בקבוצה בסיכון. וזה היום העשירי שלי בבידוד, ואני מאבדת את זה לגמרי. קרוקודיל. כן, קרוק. נראה לי שלולי שלנו גם חווה התקף חרדה. היום אנחנו נלמד מה זה התקף חרדה ואיך להתמודד איתו. טיפ מספר אחד! תמלא את הריק במשהו מדליק. חצי ליטר של בירה, וודקה רדבול, קפרני תפוזים, שוט של וויסקי. אלכוהול לא עושה לי את זה. טיפה של LSD, שורה של קוקאין, אקסטרה של אקסטרה, זה כל הקטע. תגיד, זה לא עושה לך הזיות? לולי, עדיף להיות בהזיה ממנה מאשר להיות בחרדה מהקורונה. נו, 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 עלה לך? עלה לך? איך אני אוהבת את הקרוקודיל. וואו, נראה לי שלולי שלנו מוכנה לשלב הבא. טיפ מספר 2, תענג את עצמך לבד בבית כאילו אין מחר. שאולי באמת לא נהיה פה מחר. אתם מכירים כולכם את השיר הזה, תנו יד ושירו איתנו. לפתוח את הפון, הבויו פון עכשיו, מרובה משתתפים ושובב. בשידה במגירה עליונה להוציא ויברטו שפן ורוקט פוקט שתגיעי לשיא. בניתה עם קרית קצת חיכוכים, ללחוץ על הכפתור ויאללה, בלי מחשבות, לענג את הפון, זה יעשה את העבודה, והלאה. לולי, לולי, נכון שאת כבר לא מרגישה חרדה? מרגישה מה? יש! יש! דיל. כן, קלוק? אני חושב שהיום עשינו מעשה טוב. היום הצלחנו לרפא ללולי את החרדה. בשבוע הבא לא תהיה תוכנית. כי נראה לי שתהיה פה וכולנו נמות ממגפה עולמית. להיט!